אלף שיר, ריקוד במעגל של בנצי תירם. רגל ימין, כפיפה לפנים ולאחור, פנים 1, 2, 3, ענף 1, 2, חכה, ים פם פם, ים פם פם, סיכול חילוף פעמיים, סיבוב ימינה ועצירה, סיבוב שמאלה ועצירה, ומהתחלה, טרטם, טם, טרטי, טטרם, טרטטה, פולקה, טטטה, טטטם, מים, שלא סליחה, פיק, טטם, סיבוב שתיים עצור, סיבוב שתיים עצור. חלק שני, פנים למרכז, דילוג וסיכול, דילוג ורקיעה. רקיעה בימין, שמאל אחורה, מן צד התימנית, אחורה וקדימה, ושני דילוגים, חצי סיבוב ימינה, דילוג, דילוג מסיים אגב למרכז, דילוג, סיכול ודילוג ורקיעה. רקיעה, 1, 2, 3, דילוג, קפיצה על 2 ומחיית כף. נעשה את זה פעמיים רצוף, 3, 4 ודילוג, 1, 2, דילוג, רקיעה, רקיעה, ים, תתם, דילוג, דילוג, 1, 1, 2, 1, רקיעה, רקיעה, 1, 2, 3, קפיצה, 2 ו. הריקוד מתחיל מההתחלה, ימין, שמאל, כפוף, 1, 2, הופ, במקום, במקום, וכולי. זהו שיר לקהל באולם המקשיב ולונם, לקהל המזמר את הזמר זוכר, והשיר בליבו, בליבו משתורר. זהו שיר שזימר לי אבי עוד בימי ילדותי, הוא גדל ותמח ויפה ופרח. זה השיר שתמיד את דרכי הוא העיר, זה השיר שבא לי לשיר, זקן וצעיר ומאיר. זה השיר שבא לי לשיר איתכם כאן בכל הדיר, זה השיר שבא לי לשיר זקן וצעיר ומאיר. זה השיר שבא לי לשיר איתכם כאן בכל הדיר. כמה טוב לזמר ומשורר עם חליל ופסנתר, ככה סתם בלי סיבה, קצת בכיף בחברה מן הלב, אז פורץ הניגון האוהב. ולכן או גרגונה אליי וחזרו אחריי את הזמר הזה הגואש בחזה, ונוגן ונוגן ומושר בכל פה. זה השיר שבא לי לשיר זקן וצעיר ומאיר, זה השיר שבא לי לשיר איתכם כאן בכל הדיר, זה השיר שבא לי לשיר זקן וצעיר ומאיר, זה השיר שבא לי לשיר איתכם כאן בכל הדיר.